שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. השם הוא אוהב את עמו. במצבים איפה שהעם רחוק מרצונו של השם, מהתוכנית שלו, מה שהשם שהוא יעשה, רואים את זה בכל דור ודור. הקדוש ברוך הוא ישלח לעם נביא, כדי לקרוא לעם לחזור בתשובה. זה בדיוק המציאות שלנו בנבואתו של מיקה. בזמנו שהיו הרבה נביאים, אבל יש בעיה. רובם נביאי שקר. אך ורק מיקה, שהוא איש נאמן, נביא ממש, שהשם שלח לעם בארץ יהודה. אבל הבעיה, רוב האנשים לא רצו לשמוע, לא רצו לציית למה שהוא אמר. פשוט לחזור בתשובה, לא על הפרק לעם הזה. בגלל העניין הזה, עוד מעט, אנחנו למדנו את זה בפרק הראשון, פרק שנייה, וגם עכשיו בפרק שלנו, פרק ג'. העם ילך לגלות, גלות בבל. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. נמצאים בפרק ג' וחצי השני של פסוק ז'. למדנו שהנביאים הללו, נביאי שקר, השם אמר מספיק להם, עד כדי כך שהם לא ירצו לדבר עוד. מדוע? מפני שכל הדברים שהם אמרו לא יצאו לפועל. כולם רואים עכשיו, נביאים הללו באמת נביאי שקר. בגלל זה מה קרה? אנחנו קוראים בפסוק שלנו, פסוק ז', בחצי השני, ועטו על שפם כולם, כולם, כל הנביאים הללו, אלה שלא שמעו את השם, אבל הם דיברו שקר לפי הרצון, רצונו של העם, לא לפי רצונו של השם. מפני שכל הדברים הללו, מה שהם אמרו, דברים טובים בענב של העם, אבל לא לפי רצונו של השם. כל זה לא יצאו בפועל. כולם ראו הנביאים הללו, נביאי שקר. בסופו של דבר, מה שהם עשו, כתוב כאן, שהם עשו משהו, עטו על שפם, כולם. זאת אומרת, כל נביאי שקר שהם שמו את הידיים שלהם על הפה, על שפם, הם לא רצו לדבר עוד. מדוע? שוב, כל מה שהם אמרו יהיה, לא היה. אפשר לדעת בוודאות, הם נביאי שקר. בניגוד לכל זה, אנחנו קוראים בסוף הפסוק, איפה שכתוב, כי אין מענה אלוהים לגבי כל נביא שקר. בניגוד לזה, עכשיו פסוק ח', רואים משהו שונה בנוגע למיקה. כתוב כאן בפסוק ח', ואולם אנוכי מלאתי כוח. כוח? כאן אנחנו מדברים על כוח כדי לדבר לפני העם, עם שלא רצה לשמוע. העם שבעצם הגיב למיקה עם כעס. לא משנה, מיקה נאמן לרצונו של השם. מה שהשם אמר לו,
הוא דיבר. ומעניין, כתוב כאן, מלאתי כוח, כוח מהשמיים. מאיפה שאנחנו יודעים את זה, מה כתוב בהמשך? עכשיו אנחנו רואים את המקור, מקור של כל הכוח שלו, הסמכות שלו. כתוב כאן, את רוח אדוני. ואנחנו לומדים מספר בראשית, רוח אלוהים מרחפת על פני המים. למה? כדי להביא שינוי. זאת היא הסיבה בגללה שמיקה נשלח לעם, כדי לגרום להם להשתנות, כדי שהם יחזרו בתשובה. אבל לצערנו הרב, העם בזמן הזה לא רצה להשתנות, לא רצה לציית לתוכניתו של השם. בגלל זה עוד מעט גלות בבל. אבל מעניין, כל הפסוק כאן, פסוק ח', ואולם אנוכי מלאתי כוח את רוח השם, ומשפט וגבורה, כל הכוח, וגם משפט צדק, זאת אומרת שהוא רוצה להביא שינוי לטובה לעם, משפט צדק, וגם השם סיפק לו הכוח, כמו שכתוב כאן, וגבורה. להגיד ליעקב, הנה למה השם נתן לו כוח, הסמכות, המשיכה מהשמיים. כדי להגיד ליעקב פשעו ולישראל חטאתו. העם נמצא בחטא, בפשע, בעוון, וכמובן השם נאמן. הוא שופט אמיתי. העם שלו הולך בשחיתות, הולך בחטא, אין ברירה. השם שהוא חייב להניש, אבל גם כן יש לו רחמים, יש לו חסד. אבל כדי להשיג את החסד הזה, חסדו של השם, אנחנו צריכים לדעת את האמת. ורק על ידי האמת אפשר לחזור בתשובה ולקבל סליחה במקום העונש. זאת תוכניתו של השם, זה הרצון שלו. הנה הסיבה שהוא שלח את מיקה לעם אנשי יהודה. אבל שוב, לצערנו הרב, העם לא רצה לקבל אותו. כתוב כאן בפסוק הבא, פסוק ט', שמעו נא זאת. עכשיו מיקה, שהוא דיבר, עדיין יש זמן, זמן לחזור בתשובה, כדי לקבל רחמים וחן וחסד מהשמיים. השם הוא מוכן לעשות כך, אבל העם לא רוצה. מיקה שהוא אמר, שמעו נא זאת ראשי בית יעקב וקצני בית ישראל. ועכשיו שהוא מדבר באופן ברור ביותר, הוא מדבר בדיוק מה הבעיה. כתוב בהמשך לגבי המנהגים, כתוב אלה שהם מתאבים משפט ואת כל הישרה יהיה קשו. לכן רואים כאן, השם שהוא רוצה דרך ישרה, הוא רוצה משפט, אבל על ידי המנהגים וגם הנביאים, נביאי שקר, הם רצו לעשות שינוי, שינוי לרע. למה? הם רצו את הרצון שלהם, כדי שאפשר לקבל מה שהיצרה ביקש, התאווה. והשם הוא לא יעשה כך. לכן מיקה שוב שהוא אמר, שמעו נא זאת ראשי בית יעקב וקציני בית ישראל, המתאווים משפט ואת כל הישרה יעקשו. בוני ציון
בדמים, לא עם משפט צדק, לא עם מעשים טובים. אבל כתוב בפסוק שלנו, פסוק י' משהו מאוד עצוב. לפי המעשים שלהם, רואים דברים רעים, כמו שכתוב כאן. בוני ציון בדמים, וירושלים בעבלה. עכשיו רואים את השחיתות, רואים כל הבעיות, והבעיות הללו באות ממי? מהמנהיגים, מהנביאים, אלה עם סמכות, אלה עם תפקיד מכובד. וכל זה יגרום לעם לא לקבל ברכות מהשמיים, אבל כללות. עד כדי כך, בסופו של דבר, גלות בבל. השם, אמרתי את זה, יש לו רחמים, הוא אוהב את עמו, אבל אי אפשר לברך אלה שהם הולכים לפי התאווה, לפי היצרה, אלה שהולכים עם רצון לעשות חטאים ועוונות. לכן השם שופט אמיתי, לפי המסגרת שלו, לפי תורת משה. ובגלל זה, אין ברירה אחרת, הוא חייב לשפוט ולהביא את העם לגלות. לכן רואים בפסוק שלנו עכשיו, פסוק י' א', ראשיה בשוחד ישפוטו. לא לפי האמת, לא לפי המצוות, לא לפי מה שמשה לימד, אבל כתוב כאן שהם עושים הכל, המשפט שלהם, כמו שכתוב כאן, הם עושים את זה בגלל השוחד, הכסף. ומישהו שהאדון שלו לא אדוננו, לא הקדוש ברוך הוא. אם לא, מי האדון? בדרך כלל כסף. הרבי שלנו, שהוא לימד, אי אפשר לשרת שני אדונים, רק אחד. ויש באמת רק אדון אחד בעולם הזה, משיח צדקנו, ישוע מנצרת. מישהו שלא חי, לא מתנהג מתחת לסמכות שלו, בעצם האיש הזה משרת, אבל לא משרת את הטוב, אבל הוא משרת את הרע. הוא מתחת לסמכות של האויב שלנו, השטן. ובמקום שיש לו משיכה מרוח הקודש, יש לו השפעה עליו מרוח רע, משדים. זאת אומרת, מישהו הולך באופן נקי או עם תומה, אין משהו באמצע. עם השם זה טוב או רע, חושך או אור, אין משהו באמצע. צריך להבין את זה. לכן שוב, פסוק י' א', ראשיך בשוחד ישפוטו, וכהניך, ומה התפקיד של הכהנים? לומדים את זה מכמה מקומות בכתבי הקודש. כהן, כמובן שהוא משרת בבית המקדש, ויש עוד עניינים שהוא חייב לטפל בהם, אבל בגדול, הוא מלמד. הוא נותן את ההוראות, הוראות מהשמיים, לעם ישראל. זה התפקיד שלו. אבל בדיוק כמו אנחנו קראנו בחצי הראשון של הפסוק, פסוק י' א', ראשיך בשוחד ישפוטו, וכהניך במחיר יורו. זאת אומרת, לפי מה שהם מקבלים, ואני מתכוון לכסף, במחיר, הם יגידו מה שאנשים רוצים לשלם. אם אני רוצה לשמוע את זה ואני מוכן לשלם את זה,
הכל בימים הללו, הוא יגיד, זה בסדר. זה רצונו של השם. זה לפי האמת. אבל כמובן, כסף אי אפשר להביא מציאות אחרת. כל זה שקר. כל זה הבעיה שעם ישראל, שאנחנו חושבים, הכסף קובע, לא בכך. מי קובע? ריבונו של עולם. פסוק י' א', משפט, וגם פסוק מאוד מאוד חשוב. רשע בשוחד יש פוטו, וכהניך במחיר יורו, ונביאיך בכסף יקסומו, ועל השם ישענו לאמור. ועכשיו הם אומרים, כל זה מה שאנחנו מלמדים, איך שאנחנו עושים משפט, כל זה מהשם. אנחנו מתחת לסמכות שלו. זאת בעצם כוונתו של המשפט, איפה שאנחנו קוראים, ועל אדוני ישענו לאמור. ומה שהם אומרים, תסגלו עכשיו לחצי השני של הפסוק. הלא השם בקרבנו. זה שקר. השם לא איתם. לומדים מנבואתו של יחזקאל, כמובן, יותר מיוחר, אבל העניין תופס כאן גם כן פה. למה? אם העם נשקע בחושק ושקר ושחיתות, השם לא חלק מזה. השם שהוא ילך למקום אחר. בנבואתו של יחזקאל, רואי משהו. בגלל המצב הזה, מה כתוב? השם שהוא עזב. והוא הלך למזרח, לבבל, לפני העם. כדי להיות שם, ורק שם, לגרום לעם לחזור בתשובה. אבל כל העם, לצערנו הרב, לא בכך. רק שארית. זה תמיד המציאות. רק חלק קטן ישמע. ולהגיב בצורה נכונה על ידי אמונה לפי מה שכתוב בדבר השם. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו שהם אמרו, אנחנו סומכים על השם, והוא בקרבנו, הוא איתנו. לא בכך. כל זה שקר. וגם כתוב שאנשים הללו שהם דיברו ככה, לא תבוא עלינו רעה. מה הכוונה שלהם? גלות, לא בתמונה, לא על הפרח. כל זה שקר. מיקה, ממש נביא, כל דבר שהוא שמע, הוא דיבר. לא מעצמו, לא לפי המחשבות שלו. הוא שמע מהשמיים, והוא דיבר עם סמכות, עם משיכה, מרוח השם. והוא אמר, ואני רוצה לחזור עכשיו לסוף פרק הראשון, איפה שכתוב, כי גלו ממך. עכשיו רואים גלות בדרך, גלות בבל. משהו מאוד קשה, מאוד עצוב. השם, הוא לא רצה לשים את העונש הזה על העם. הוא שלח נביאים, מיקה אחד מהם. אבל כמובן, היו עוד כמו ירמיהו הנביא, גם ישיהו. היו הרבה נביאים נאמנים לתוכניתו של השם, לדבר השם. אבל ביחס לכל כביכול הנביאים, נביאי אמת מאוד מאוד, הכמות מאוד מאוד קטנה ביחס לכל נביאי שקר. זה מה שהוא רוצה להגיד. עכשיו הפסוק האחרון שלנו, איפה שכתוב כאן בפסוק י' ב'. לכן, בגללכם
ציון. והנה פעם שנייה בפרק שלנו שאנחנו דיברנו על ציון. ציון כל פעם, ואני רוצה להדגיש את זה, כל פעם שמישהו קורא בדבר השם המילה ציון, מה צריך להיכנס למחשבות שלנו? ציון, מלכות השם. ואירועים אלה לא בונים את מלכות השמיים פה בעולם הזה. פשוט העם לא מעוניין בעבודה הזאת. במקום לעשות עבודת השם ממש, אנחנו למדנו מהו החטא הגדול שלהם, עבודה זרה. זרה זה משהו לא מתאים לארץ ישראל, ארץ הקודש. בגלל כל המעשים הללו, מה חייב לקרות? השם, שהוא יזיז את העם מארץ הקודש, ולשים העם בגלות. וציון, מלכות השם, לא קרובה. זה מה שהוא רוצה להגיד כאן, בפסוק שלנו, פסוק י"ב, כתוב, לכן, בגלל הדרך הזאת, איך שהכהנים מלמדים, איך שהמנהיגים מתנהגים, כל זה גורם לעם לצאת לגלות. לכן, בגללכם, ציון, שדה תחרש. תחרש, זאת אומרת, כל זה עבודה שהשם שהוא יעשה כדי בסופו של דבר. לא בדור הזה, אבל בעתיד. ולומדים משהו. העיקר שהוא עושה קציר. אבל כמובן יש תהליך. קודם כל שהוא צריך להכין את האדמה. ועכשיו האדמה לא ראויה כדי לזרוע. קודם כל צריך שינוי. וכמו שכתוב כאן, ציון לא בדרך. במקום להביא משפט צדק ודברים טובים, הבטחות השם ברכות, לומדים כאן, ציון שדה תחרש, וירושלים עין תהיה. זאת אומרת, עין, אנחנו מדברים על מקום של הרס. רואים רק השמדה. לכן כל זה כואב, אבל אין דרך אחרת. השם שהוא יעשה את הארץ, ארץ הקודש, ארץ ישראל, הרמת הרס, זה מה שהוא יגיד עכשיו. כמובן, כל זה בגלל השם, הוא קדוש. אי אפשר לברך את הרע. חייב להניש את הרע. לגרום לאנשים הללו להיות עם לא מבורך, אבל עם עם כללות. לכן השם תמיד שהוא נאמן, לפי הסורק שהוא מתנהג, לפי האמת שלו. והעם מאוד מאוד רחוק. ואני רוצה להגיד משהו. כתוב כאן שהר הבית, איפה שהיה בית המקדש, הר הבית לבמות יער. משהו לא מתאים למקום קדוש הזה. אבל גם אנחנו לומדים, אמרתי שלא רק מי כשהוא דיבר ככה, אבל גם עוד נביאים כמו ירמיהו. והוא אמר שוב ושוב, בית המקדש, השם שהוא ישמיד את המקום הזה, וגם עיר הקודש ירושלים. כל זה יהיה בהרס, זה מה שהוא אומר. אבל כל נביאי שקר, מה שהם אמרו, לא יהיה. מה יהיה לפי הדיבור שלהם, הנבואות שלהם? שלום, שלום, שלום. זה מה שהם אמרו. אבל ירמיהו וגם מיקה, לפי המילים שלו, הוא מלמד שלום לא בדרך. כל זה שקר. מאוד עצוב
שההיסטוריה שלנו, עם ישראל, ההיסטוריה שלנו, לתת תשומת לב למי? נביאי שקר, במקום האיש אחד, בדור הזה, שדיבר את האמת. אנשים כמו ירמיהו, ישעיהו ומיקה. כתוב בסוף הפסוק, הר הבית לבמות יער. מאוד עצוב, אבל משהו טוב. סיימנו את הפרק שלנו, פרק ג', בעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נלמד מפרק ד', ואיזה שינוי בפרק ד'. רוב הפרק הזה על עניין אחד, השינוי שיבוא לעם ישראל. מתי? כתוב כאן באופן מפורש, באחרית הימים. ואורים משהו, באחרית הימים, השם שהוא יעשה משהו, הוא יחזיר את העם לארץ ישראל. ואנשים אומרים, רגע, 70 שנה אחרי גלות בבל, הוא עשה אותו דבר. נכון, הוא החזיר את העם לארץ. למה שהוא עשה את זה? לידתו של משיח צדקנו. שמשיח שהוא נולד בעולם הזה לפני 2,000 שנה, לפני חורבן בית השני. אבל שוב, העם לא רצה לחזור בתשובה. משיח, פעם ראשונה שהוא ירד מהשמיים בעולם הזה, הוא דיבר מאוד ברור. זמן קרוב למה? מלכות השם שהיא תבוא. לכן סורך לתשובה. העם לא עשה את זה. העם לא קיבל בגדול משיח צדקנו. מה קרה? עוד פעם, גלות. גלות רומא. ורואים שעכשיו, בדורות הללו, רואים משהו בימינו. עם ישראל, עם היהודי, לאט לאט חוזרים לארץ. למה? כדי שהכל יהיה מוכן לפעם שנייה שמשיח צדקנו שיבוא. ופעם הזאת לא כדי להעניש את עם ישראל. זמן שהעונש נגמר, משיח שהוא יבוא כדי להושיע ולהשמיד את האויבים שלנו וגם כן להקים את המלכות שלו. זה בדיוק על מה שאנחנו נלמד בעזרת השם בשבוע הבא. כאשר שאנחנו נלמד ביחד הפרק מאוד מאוד יפה וטוב, פרק ד' בנבואתו של מיקה. עד הזמן הזה, השם שהוא יברך אתכם. עד השיעור הבא, תודה רבה לכם, שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.